ראש הממשלה נפתלי בנט פתח הבוקר את ישיבת הממשלה במסר שעלול לעורר בעלה. באנגליה נפטרו שני תלמידי בית ספר חטיבת ביניים מאותה כיתה מאומיקרון. במציאות, בבתי החולים בבריטניה כבר יש מאושפזי אומיקרון, אך בינתיים איש עדיין לא מת. Right now, do we know that anyone has been hospitalized because of Omicron or died because of Omicron? I have not had a reported death yet. בנט מיהר לתקן את עצמו והצייץ בטוויטר. לפני יומיים פורסם בבי-בי-סי ששני תלמידים בריטים מאותה כיתה חלו בקורונה ומתו זמן קצר אחר כך בהפרש של שבוע. הבוקר בישיבת הממשלה התייחסתי לאירוע, אך אמרתי בטעות שהם חלו באומיקרון במקום לומר קורונה. אכן שניהם מתו לאחר שחלו בזן אחר של נגיף הקורונה שאינו אומיקרון. הטעות של ראש הממשלה הייתה מצערת, אך הבעלה בבריטניה מהזן החדש אומיקרון בהחלט אמיתית. אנחנו רואים שיש עלייה משמעותית בתחלואה באירופה, באירופה מערבית. We know that the Omicron variant is doubling every 2 to 3 days in England and possibly even faster in Scotland. מומחי משרד הבריאות הבריטי צופים בין 25,000 ל-75,000 מתים בחמשת החודשים הקרובים רק מהזן החדש. מה שהוביל את הממשלה להכריז על הגבלות חדשות, עטיית מסכות בחללים סגורים, עבודה מהבית, וישיבה בברים ומסעדות רק בהצגת תו ירוק. That doesn't quite make sense. You either gather or you can't gather. I wonder if some of the rules are just brought into place just because they feel they have to do something. ובעוד בבריטניה נרשם היום סי של מתחסנים במנת דחף ליום אחד, באוסטריה יצאו אתמול 44,000 מפגינים לרחובות וינה, בהפגנה הגדולה ביותר נגד הגבלות הקורונה שהייתה באוסטריה אי פעם. Ich bin gekommen, weil ich schon so alt bin, dass ich aus den 80ern bei Friedensdemonstrationen dabei war und ein gutes Gespür dafür habe, dass es nicht stimmen kann, wenn eine Regierung sagt, wir wollen euch schützen. Ich glaube ihnen das nicht. Ich glaube, dass die Impfung gefährlich ist und ich möchte keine Tierversuche haben. היום הוסר הסגר הכללי באוסטריה, מחוסנים שוב רשאים לצאת מבתיהם, אך הלא מחוסנים מחויבים להמשיך להישאר בבית, אלא אם כן מדובר בצורך חיוני. בפברואר תיכנס לתוקף חובת התחסנות כללית במדינה מלווה בכנסות גבוהים. הסגר הוסר היום כי הקנצלר הבטיח כי אחרי 20 יום תושבים מחוסנים לא יצטרכו לחוות שוב סגר. מאז הקנצלר התחלף אמנם, אך הקו הממשלתי נשאר זהה לפחות לפי שעה. Der Lockdown für Ungeimpfte kann dann sofort aufhören, wenn genug Menschen geimpft sind. בעלת אומיקרון באירופה מוחשית מאי פעם. כדי שנעבור את החורף הזה בשלום, חשוב כי הפוליטיקאים יבדקו כל מילה שלהם, שהרי רק אם הציבור יאמין למנהיגים שלו, נוכל לשבור את הגל הזה. אנטוניה ימין, ברלין.